תקלטו, תקלטו קטע. סליחה? אולי תמצצי לי? מיד. אוקיי, חבר'ה, זה החשבון שלכם. אבל לפני זה אני. אני חייבת להגיד לכם משהו. אתם הייתם שולחן מאוד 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 בעייתי. את. את הזמנת ממני 3 פעמים דיאט קולה, למרות ששמעתי אותך כבר בפעם הראשונה. זה סתם, זה להיות תרצי, אז לא צריכה את זה. אתה. וואו, הצחוקים האלה עם המלצרית. איזה בידור. מזמין חשבון, ואז אומר, אולי תמצצי לי אם אתה דפוק? את רצית להגיד משהו? לא. זה נראה כאילו את רוצה להגיד משהו. לא. ואתה איזה קטע איתך, אתה כאילו היית הכי שקט, 30 ראשונה אני לא שומעת אותך בכלל, ואז מה? להזמין ממני תה קר, ואז כשאני מביאה לך תה קר, להגיד לי שהזמנת תה חם, כשאני באה לקחת תה, אז אתה אומר, עזבי, עזבי, אבל תשאירי את זה פה, מה, תזרקו את זה לפח עכשיו? מה, לא מכירה את הטריקים האלה? אבל אני באמת הזמנתי תה חם, מה? סתום את הפה שאני מדברת אליך. עכשיו תקשיבי, זה החשבון שלכם. זה יצא 34 שקלים בלבד. עכשיו תשלמו, ואל תחזרו לפה יותר. סליחה. את פשוט, את חייבת אותנו גם על התה הקר וגם על התה החם. אה, באמת? סליחה, גם הדיאט קולה מופיעה פה, למרות שאני מעולם לא קיבלתי אותה, למרות שאני ביקשתי 3 פעמים. כן, באמת. כן, באמת, והוא באמת רצה שתמצצי לו.